שלום לכולם, חברים יקרים, מה שלומכם? אנחנו עכשיו עושים לימוד לכבוד הקיץ בנושא מים. מים והתנ"ך, יש הרבה מה לדבר. בשיעור שעבר דיברנו על קוצים וזה בהקשר של הקיץ, אבל עכשיו מים והתנ"ך. כולם מדברים על מים ולהרטיב את עצמנו ולשתות, ולא לשכוח לשתות. ומחפשים מקומות, מטיילים לצפון, מקומות, אפרופו זה, אין בתי מלון עכשיו כל כך, אין טיסות, אז יש שמורות טבע פתוחות, מים פה, מים שם, מעיין, וזה בלי קשר לפרשה שמלאה במים, פרשת חוקת, תכף אני אגע בה, אבל נתחיל במים עצמם, כן? מים מם יוד מם, הסימן שלהם, כן, בלטינית, זה H2O. פעמיים ממן וחמצן אחד. גם פה, זה כנגד החמצן יוד, מם ומם, פעמיים מם, כנגד הממן. נאמר שזה איזשהו רמז. המם הזאת שמציירים אותה בכתב לא דפוס, זה בעצם גם היא מקורה במים. מם, ככה, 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 מים. מים זורמים. טוב, יש הרבה מה להרחיב על זה, אבל ניגע פה בנקודה. בוא ניקח כמה דברים בסיסיים בתנ״ך. את משה רבנו. משה רבנו, כל מהותו סביב מים. נולד ביאור, אחר כך קריאת ים סוף, תקה את היאור, לא תקה את היאור, כן? אחר כך במי מריבה, על זה הוא נפל. יען, לא הקדשתם את שמי להקדישני, וכו' וכו' וכו'. גם דוד ניגע בזה, דוד חשק במים. תכף נראה, רק נרצה להראות רק קטע מסרט, וזה תודה לגיא שיפר חברי, שפשוט הוא מראה כאן מה קרה כשברחו מים או כשקיללו. מקווה שרואים. The impressions made upon the water are recorded by swiftly freezing it in a cryogenic chamber. This is what water heated in a microwave oven looks like. This is the effect of a mobile telephone. אפקט של טלפון נייד. זה כשאמרו תודה למים, צורה יפה. כשאמרו סליחה למים, צורה יפה, פחות. זה כשאמרו אתה מגעיל אותי למים. כן. נעצור כאן רגע. יש הרבה הרבה מה לדבר. באמת תודה לחבריי שהעירו את תשומת ליבי על זה. והדברים נמצאים בספרים של הרב זמיר כהן, ויש הרבה מה לדבר. אבל נדגדג את הנושא ב2-3 נקודות. תנכיות ומדעיות מה שאפשר. זה פתר לי דבר גדול. אני רוצה להתחיל מהפרשה. הפרשה, פרשת חוקת, מלאה, מלאה, במים. ואני לא שמתי לב כל כך לזה. הנה הפרשה אצלנו כאן. הכל מים, כן? מתחיל עם הפרה אדומה, ושמי ששורף אותה, מי שמתעסק איתה רוחץ בשרו במים, ואחר כך מי נידה, מי נידה, מים חיים אל כלי, אחר כך מרים מתה. אחד לחודש הראשון, זוכרים שאמרנו שהפעילויות תמיד זה בחודש הראשון, שני, שלישי, הנה עוד פעם, שנה, 40, חודש הראשון. מה קורה? לא היה מים לעדה. מה קורה? רבים עם משה. אין פה מים. טוב, אומר להם, לכו לסלע, תדברו איתו, תוציא מים. לא. מה הם אומרים? משה ואהרון? מה, נוציא לכם מים? איך אפשר? וירא משה את ידו ויך את הסלע במטהו פעמיים, ויצאו מים רבים ותשתדה אווירם. ממשיכים, ממריבה, כן? ואחר כך הם מנסים לעבור לאדום. אפשר לעבור, אל תדאג, לא נשתה מי באר, אם ממך נשתה, אל תדאג. ואחר כך, השם אומר למשה ואהרון, בגלל שמריתם את פי למי מריבה, מי, הכל מים פה. אתה רואה שהקונוטציה של הפרשה היא קשורה לקיץ ולמים. זה תמיד אי אפשר שפרשת חוקת תצא בחודש שבט. אי אפשר, זה לא הולך. ואז הם עוברים את ארץ אדום, ואין מים לשתות העם, ואז השם שולח בהם את הנחשים לסוגיה אחרת. ואחר כך יש את... על כן יאמר בספר מלחמות אדוני את והב וסופה ואת הנחלים, ארנון, יש פה הרבה נחלים, נחל זרד, אשד הנחלים, נחל ארנון, הרבה עניין של מים. היא הבאר אשר אמר השם למשה יאסוף את העם ויתנה להם מים. למרות שאני לא רוצה לדבר על הפרשה, אלא כללית, אבל אני רואה שהפרשה היא רלוונטית ביותר. בואו ננגן קצת את זה, הנה, אז ישיר ישראל את השירה הזאת, עלי באר ענולה, שירת הבאר.
באר חפרו השרים, קראו הנדיבי העם, ממחוקק במשענותם, וממדבר מתנה, הכל כאן שירי, וממתנה נחליאל, ומנחליאל במות, ומבמות הגיא אשר בשדה מואב, ראש הפסגה ונשקפה על פני הישימון. ממשיכה הפרשה, תמיד מים, הם עוברים לסיחון מלך האמורי, אל תדאג, ניכנס, אבל לא ניתה בשדה ובחרם, לא נשתה מי באר, מבטיחים לך. ואז הוא מספר סיפורים על ארנון, הדיאבוק, נחלים, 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 וכל הפרשה מבחינתי בסימן מים. נחזור למשה רבנו. יש כאלה שאומרים שהמילה משה פירושה מים. כל ענייניו סביב מים. מים גם מבחינה עברית היא מילה חזקה. אמרנו פעם שמילים שהן נשארות אותה מילה כשאתה הופך אותה, הם מעידים על חוזק מסוים. כמו שאומרים על דוד, אביו ישי, בנו נתן, וצאצאו עשה, א' סמך א', וכאן יש את מם יוד מם, שהוא נהפך ונשאר אותו דבר. אבל אחד הדברים שמאוד מאוד מצחן בעיניי, בעניין המים, זה השאלה של דוד. שימו לב, אני אקרא ככה קצת פסוקים בטעמים, כדרכנו בזמן האחרון, 3-4 פסוקים, וננסה להבין אותם. דוד מתאווה ורוצה מים מבור בית לחם אשר בשער, מקום ילדותו. מה זה הסיפור הזה? הנה, פרק כ"ג, פסוק ט"ו למי שרוצה. ויתאווה דוד ויאמר, מי ישקני מים מבור בית לחם אשר בשער, ויבקעו שלושת הגיבורים במחנה פלישתים, וישאבו מים מבור בית לחם אשר בשער, ויסעו ויביאו אל דוד, ולא אהבה דוד לשתותם, ויסך אותם לאדוני, ויאמר חלילה לי אדוני מעשותי זאת, הדם האנשים ההולכים בנפשותם ולא אהבה לשתותם, אלה עשו שלושת הגיבורים. הפסוקים האחרונים של ספר שמואל ב', בכלל סוף ספר שמואל, הם רואים שהם לא פשטיים כל כך, הם מאוד נשגבים עם שירת דוד וכל מיני גיבורי דוד וכל מיני אמירות לא רגילות. זה לא סיפור, זה לא הסיפורים הרגילים שהתרגלנו אליהם. וכאן יש פה סיפור כזה, הגמרא מדברת עליו, מה הוא בדיוק רצה, שהוא נלחם עם הפלישתים. יש שם גם סיפור הלכתי, אם הוא רצה להטמין את עצמו בממון של חברו. הרבה שאלו על זה, מה דוד רוצה? הוא אומר, הוא מתאווה. מי ישקני מים? לא סתם פה, מבור בית לחם. בית לחם זה מקום מגורי דוד, אשר בשער. אז הרבה הסבירו שהוא רצה תורה, הוא רצה רוח הקודש, הוא רצה בית מקדש. שער זה הזקנים, מקום הדין, מקום פסיקת הדין. גם הדין הגשמי פה יש לו עניין ממוני עם פלישתים, וגם עניין רוחני, הוא רצה רוח הקודש. וזה מסתבר ומתקבל בפרט בפרקים הללו. ושלושת הגיבורים שלו הלכו, ומה הם עשו? הביאו מים מבור בית לחם אשר בשער. הביאו, כלומר, פסק הלכה או תשובה רוחנית משם. אבל אף על פי, ומה דוד עושה? הוא לא שותה אותם, הוא נותן אותם להשם. על זה, אם נמשיך בקו ההלכתי רוחני, אמרו שבגלל שהם מסרו את ה... כמעט מתו בשביל זה, אני לא יכול להשתמש בזה, כן? אבל בוא לא נשכח שיש לזה גם פשט. דוד כפשוטו, והתאווה דוד ויאמר, מי ישקני מים מבור בית לחם אשר בשער. אני רוצה את המים האלה, בית לחם, שם גדלתי, הייתי ילד, שיחקתי, כן? עם החברים. משחקים של דוד. אז מי יביא לי מים משם? מהבור של בית לחם אשר בשער. פיזית. מה אתה רוצה מהמים האלה? מה קרה? והם הולכים ומביאים לו. ואחרי שהם מביאים לו, הוא אומר, לא, אני... אתם כמעט הרגתם את עצמכם בשביל זה? זה כמו להביא דם, ככה מופיע באחד המפרשים. ואני תהיתי, מה יש כאן? למה דוד רוצה מים מהמקום שהוא נולד? וראיתי, אני חושב, פרשן אחד שאומר, אני חושב ראיתי במלבים, הנה, כן, במלבים,
דוד התאווה באשר גר זה מקרוב בבית לחם, היה רגיל במים ההם. תראו, הוא הולך על הפשט המלבים, הוא לא, הוא אומר, הוא רגיל, מים מסוימים שהוא טועם, כן, כן. פעם שמעתי מישהו אומר לי, שותה, איזה זקן שותה מים, הוא אמר, איזה טעים כמו שהיה במרוקו. טוב, אני מאמין שמים של ארץ ישראל יותר, אבל הוא נזכר בילדותו. הרגיל במים האלה אף פעם לא הבנתי כל כך, מה, אז מה הרגיל? עד שראיתי את הסרטון הזה היום, כן? בזכות ידידנו גיא, והוא אומר שם, יש מחקרים שמראים שההרכב של המים בגוף האדם, לא המולקולה, המולקולה תמיד זה H2O, אבל הסידור של המולקולות, סידור כזה, סידור כזה, יש אלפי, אין סוף סידורים, הוא כפי מקום הולדתו, כמו מתאים את עצמו, ההרכב של המים, של הגוף שלו כמו מה שהוא שותה, כדי שיסתדר לו ולא יבוא, לא תהיה איזו התנגשות. ועכשיו אני קצת מבין את זה, שדוד מתאווה למים ההם שהיו בהרכב ששייכים אליו לילדותו, כדי שיחזירו לו איזה כוח. עכשיו הוא גר במקום אחר. כנראה פה יש דברים גדולים מאוד, זה לא כנראה. מדברים פה, תראו את הסרטים של המדע, אני לא מדע, יש אנשים שמבינים בזה, אבל כדאי לחבר לנו את זה, ולראות שאתה יכול להתחזק משיעור, מבחינתי שיעור מדע זה שיעור תורה. אתה יכול לראות את הדבר, הרי מה המטרה שלנו? לא לראות את הדברים רק בספרים. ספרים עצרו לנו את המידע. הספרים עצמם אבל הם קרטון, אותיות, בסדר, קדוש. אבל מי שיכול לראות את זה בטבע, בדשא, בעננים, בשלג, ברוח, קדוש יאמר לו, זאת המציאות, ומשם כתבו את הספרים. לא לשכוח את המקור. הספרים משמרים לנו. ידע שצריך לפתוח אותו, לחיות אותו, להסביר אותו, לדובב אותו, לדברר אותו, שלא יישאר תקוע בספר. ואז, כן, המקובלים שלנו ודאי ידעו וראו את הדברים, והוא מספר כאן גם על, הנה, אתה רואה פה, בדיוק עצרתי פה, בגרעיני האפונה, שהולכים עכשיו לקבל, להשקוט אותם מהמים, שברחו עליהם ואמרו, תודה, או בבקשה, או איזה יופי, הם גדלו הרבה יותר טוב, מהמים שכיללו אותם. כן? מים שכיללו זה כאלה, כן? יש לנו את בני ישראל היו במראה, כן? וגויים עכשיו מדברים על זה, ותסתכל על זה שבטח הם אמרו תודה באנגלית בכלל. מה המשמעות אם תגיד את זה בעברית? ועוד אלפי משמעויות, מורי ורבותיי. כל זה, זה לא בשביל לשכנע אתכם שאתם צריכים לברך שהכל, אני בטוח שאתם משוכנעים, ומי שלא משוכנע, שישכנע את עצמו, זה ברור שהמילים שהוא מוציא, הוא משפיע על הרכב המים. מדברים פה בסרט על מים שנמצאים בטבע. בטבע הם זורמים בצורות קשתיות, איך שלא יהיה, ולא שוברים אותם כל כך, ולכן הם שומרים על צורה בריאה יותר עם יותר אנרגיה, אבל בעולם המודרני, הכל זה ברזים ולפעמים זה עוצמה ו-90 מעלות, אתה שובר את הרצף, שוברים את ה... סדר של המולקולות, ומראים את זה גם פה, שזה נראה קווץ' כזה, לעומת בטבע, שזה נראה יותר סימטרי ויפה. ולכן אתה יכול להבין את העניין הזה של לברך עליהם. ואתה מרגיש גם הרבה אנשים מרגישים את ההבדל, המים פה, המים בים הזה. גם החכמנו אמרו תמיד, אינו דומה דג, טעם דג העולה מים X לטעם דג העולה מים Y, וכן על זה הדרך, וכן על זה הדרך. דברים נפלאים, יש כאן סיפור על ספינה שנסעה, איזה יפה זה, מליברפול לסן פרנסיסקו בשנת 1881, ופרצה שריפה בספינה הזאת, אחרי 3 ימים, מאגרה, לא היה להם יותר מים. עכשיו תגיד, מה, אתם שתים במים, אז תיקח כוס, תכניס לים ותשתה. נראה אתכם שותים עכשיו מאיזה שהוא ים, נגיד אוקיינוסים וים התיכון, ים התיכון זה אוקיינוס קטן, שייך לא תשרדו, מאוד קשה, כן? אני חושב שאפילו מהכנרת הזה זה לא פשוט כל כך. אנחנו צריכים איזשהו מעיינות יותר איזה. כל פנים, אז הם עמדו למות בצמה. והם התחילו לבכות. והקפטן התחיל לבכות, והקפטן שם הייתה לו איזושהי השראה. והוא התחיל לדבר איתם, תחשבו על המים שהם טובים. מסביבנו וראויים לשתייה וצלולים, וזה בסדר. ותחשבו ותתחננו ותבכו על זה, וזה פעל, יש את זה כאן, לא רוצה להטריח אתכם ולהסתכל, אבל תחפשו ביוטיוב, כן?
אתה רואה שזה פעל. הנה אדם, כן? אומת העולם. סיפורים מכאן עד להודעה חדשה. איך במרוקו, אני מכיר סיפורים במרוקו, שהיעדר גשמים מביא לאנשים לדפוק על בית של יהודי ולאיים עליו. אם אתה לא תתפלל אלינו, אנחנו נטפל בך. והסיפורים על רבי אברהם גלנטי, אני חושב גם צפת, הרבה סיפורים שהלכו לחכמי ישראל. ומי לנו סיפור מפורסם בכפי כל ילד בגן, כמו חוני המעגל, איך הוא הביא את המים, איך הוא... מים לא הרבה, הוא לא רצה הרבה, ולא מעט מדי, בדיוק ככה. שמעו, הדבר הזה הוא חזק, חזק מאוד. גם אם זה דברים מוכרים, אבל צריך לחזור ולהפנים אותם. אז לכל פנים, בנושא של דוד אמרו הרבה דברים. הלכה, הוא רצה רוח הקודש, רצה בית המקדש, רצה. והנה, היום הבנו את זה גם מדעית. הוא רצה את המים של ילדותו, שהם בהרכב שלו. הוא הרגיש את זה, כן? לגבי, גם דובר למעשה על זה שיש למים זיכרון. כי הם זוכרים שברחו אותם, והם נשארים בצורה כזאת, והם ממשיכים לגדל את האפונים בצורה יותר טובה מאשר מים אחרים שכוללו. ברכה על המים וכללה על המים זה דבר מפורסם מאוד בספרים העתיקים, בתנ״ך, כן? במראה, ברחו את המים, כן? היה פה גם בסרטון דבר מדהים. מדהים, אני אומר לכם, הביאו שתי צלחות זהות בפני כלב צמא. אחת, מים מהברז, אחת, מים ממעיין, אמיתיים. מסתכל, הולך למעיין. אפרופו, מי מעיין, כותבים לנו בכל התמי 4 וכל הבקבוקים של מי עדן וכאלה. לא תמיד זה נכון, כן? לפעמים זה דווקא פעולות קצת אגרסיביות, תבדקו, אל תאמינו לכל דבר. יש שם תיאור ספרותי, זה מוכרים לנו גרפיקה הרי. מה זה החטיפים והמים? מוכרים לנו גרפיקה, כותבים דברים, מי יודע מה היה. אני צריך להיזהר, זה לא כזה מדויק. פעם מישהו אמר לי, טוב, נוותר על הבדיחה הזאת. על כל פנים, זה הדבר שכדאי לשים לב אליו. אנחנו בקיץ, מים, מתאבים למים, רוצים מים. יש את פרשת המים כאן של, של, של מרים. מרים, שימו לב למילה מרים, זה עלה לי עכשיו, לגמרי עכשיו. מרים זה אותיות מים. הרש הזאת היא גם מים, כי מר זו טיפה, הן גויים כמר מדלי. לא טרחתי להבין כל כך את המילה מר, אבל מר מדלי, מרים זה מר ומים, כן? כשמרים נעלמה, נעלמו המים. משה עשה להם פעולה במים. אהרון זה יותר ענני הכבוד. מאוד מעניין, מאוד מעניין וחשוב. שנפנים מה זה, מה זה, מה זה הברכות שלנו. וגם ברכה אחרונה, בורא נפשות רבות וחסרונן על כל מה שבראת להחיות בהם נפש כל חי, ברוך חי העולמים. אומרים דווקא בממד ההלכתי, אני לא אוהב להיכנס בסרטונים לממד ההלכתי, כל כך יש מומחים לזה, אבל שבאדם מברך, הוא לא יברך כל שנייה, הוא שותה 10 כוסות בבית שלו, לא יברך 10 פעמים, פעם אחת לכל היום, אלא אם כן הוא יצא לקניות וחזר או משהו כזה, ואז הוא מברך בראשונה, עוד פעם, אבל גם הוא סוגר בברכה האחרונה, תדר? בורא נפשות רבות וחסרונן על כל מה שבראת להחיות בהם נפש כל חי, ברוך חי העולמים. אז יהי רצון בזאת השם שיהיה לנו חיות מהמים ונשאב מהם את הדברים הנכונים ונוכל לתאר את עצמנו. באמת הכל זה בכוונות, אתה רואה כוונות, כוונות בספרי הרי הקדוש. אתה אומר, מה הכוונה? הכוונה תעזור לי עכשיו לשנות, כן, לשנות אפילו מבנים מולקולריים, יש פה דברים... עוד יותר, אני לא רוצה להתרחק מהמקום הזה, ונסתפק בברכה, שנברך את עצמנו שתהיה לנו ברכה במים, בפרנסה, השפע, אמן, כן, יהי רצון.